כולנו יודעים שהקרניבורים זה משפחה אחת גדולה. טיל-טיל כבר בתוך המשפחה, ומשפחה כמו למשפחה תמיד דואגים. אז קיבלנו קריאה שיש ניצול שואה לפני חג הפסח, שהמצב שלו בירושלים, שהמצב במטבח שלו קטסטרופה. בואו תראו מה אני וטיל-טיל הוצאנו לפועל. המטבח היה במצב כל כך רע, באמת. כואב הלב. והנה, לגעת בעץ נרתמו לעזרה, אלעד טלפון אחד ישר התנדב למשימה. לא היה צריך לפרק את המטבח הישן, מרוב שהכל היה מלא עובש, ג'וקים, מקקים, הכל נאכל. והנה, מרכיבים את המטבח החדש. הריח שהיה נעלם, הכל מורכב. אלעד בעצמו מלגעת בעץ, מטבחים גם היה איתנו. איזה כיף. אז תודה רבה לאלעד מלגעת בעץ. תקשיב, עשית פה משהו שאני אישית אומר לך תודה, מעבר לניצול שואה, בן אדם חמוד, המון המון תודה, כיף לראות. הכל בזכותכם, הכל באמת, הם אנשים טובים, יש לך חבר של אנשים טובים, רוצים דברים טובים. מסכים את כמה. איזה כיף. צריך לדעת אם אני אסתובב.